פנדל. פנדל. בחיים לא פנדל. היה. בחיים לא פנדל. בואו נבדוק את זה. אני אומר לך שהיה פנדל. הרבה אנשים נוהגים לחשוב ששופט כדורגל בא למגרש חצי שעה או שעה לפני המשחק, שופט את ה-90 דקות, מסיים, מתקלח, יצא אחרי המשחק בדרכו הביתה ופה זה נגמר. אז זהו, שזה ממש לא ככה. לפני כשנתיים, כשהייתי בכנס של UEFA בנושא שיפוט, עלה הצורך בניתוח ביצועי השופטים באופן מיידי, שייתן מענה גם לשופט עצמו ויפתח את האיכות השיפוט שלו. הבנתי שיש חברה שמפתחת, התחילה בשלבי פיתוח ראשונים של מערכת כזאת, ומשם נוצר שיתוף פעולה, התחלנו לעבוד על המערכת. מדובר במערכת שמשלבת בין סטטיסטיקה, קבלת החלטות של שופטים, מה שאנחנו קוראים לו אירועי שיפוט, לבין הווידאו שלהם. היום המערכת היא נותנת לנו יכולת להיכנס ספציפית לאירוע מסוים, לחתוך אותו, לשמור, לנתח, וממש להגיע לכל הנתונים שאנחנו רוצים מהמשחק ולכל האירועים שהיו במשחק. הטכנולוגיה כבר בספורט, היא משולבת בהמון המון תחומים, היא נותנת מענה מקצועי, בטח במקום שלנו כשופטים, לפיתוח ושדרוג איכויות השיפוט. אנחנו מאוד מאוד בעד, אנחנו מקבלים כל טכנולוגיה שיכולה לשפר ולעזור בזרועות פתוחות, ואני חושב שזה משהו שהוא בלתי נמנע. רדבוד זה בעצם חברה שמתמחה באיסוף וניתוח נתונים ממשחקי כדורגל. מפתחים מוצרים שמיועדים לקבוצות, אנחנו עובדים עם קבוצות, נבחרות, התאחדויות, ומספקים גם נתונים לאתרי אינטרנט. מי שאוסף את הנתונים האלה זה חבר'ה שחיים ונושמים כדורגל, אז אנחנו נותנים להם את התנאים הכי טובים שהם יגיעו לכאן והם יוכלו לאסוף את הנתונים בצורה הכי מדויקת שאפשר. זה האמת, למי שאוהב כדורגל זה עבודה חלומית. אחרי שהם מתקבלים הם עוברים פה הכשרה, שלאחר מכן הם יודעים באמת לתמוך בכל המוצרים האלו, ובמקרה הזה הם יודעים גם לתייג אירועי שיפוט. כבר רבע שעה, חצי שעה אחרי המשחק, כל האירועים מנותחים ונמצאים במערכת. זאת אומרת שעוד לפני שהגעתי הביתה, אני כבר יכול להתחיל לבדוק את זה מהאייפון, וכשאני מגיע הביתה, אני יכול ורוצה להתכונן למשחק, אני יכול בעצם להתחיל את ההכנה שלי ואת הניתוח של המשחק. בוא נראה, נניח, המשחק האחרון ששפטתי היה מכבי תל אביב, מכבי חיפה. אני בוחר אותו מרשימת המשחקים ונכנס למערכת, ומופיעים לי בעצם כל אירועי השיפוט לפי סוגים. כרטיסים צהובים, נבדלים, עבירות, כרטיסים אדומים, גם דברים ששרקתי וגם דברים שלא שרקתי. והמערכת גם מציינת אם זה דעתם אירועים שהם בספק או לא בספק. השופט המודרני הוא פתוח לכל האמצעים הטכנולוגיים שבסופו של דבר מסייעים לו לקבל את ההחלטות הטובות ביותר. אם זה בהכנה, גם בנושא הפיזיולוגי. ובטח באופן קבלת ההחלטות המקצועיות, שמערכת כמו המערכת שאנחנו מדברים עליה כאן, נותנת לך מענה לבחון את הביצועים ואת אופן קבלת ההחלטות שלך בזמן מאוד מאוד מהיר לאחר המשחק, מה שמסייע לך לפעול בצורה מיטבית במשחק הבא שתשפוט.